היי חברים, לא רציתי להקליט, אבל ראיתי כאן אירוע שיכול להיות מאוד רווחי. שימו לב איך אני עושה עסקה ממש ממש מהירה. 750 מניות, נכנסתי ב-10-10 לשורט. אני חושב שהמניה תגיע ל-10 תוך מספר שניות. נכנסתי ב-10-10. בואו נראה, גם גיביתי את עצמי בסטופ ולימיט שאני אמחק אותו. אני כבר ב$20 רווח. אתם רואים פה השוק פשוט מתפרק לרסיסים. המניה CENX עשתה כאן התנגדות כפולה, ואין ספק שהיא תגיע ל$10 ואפילו תשבור אותו. אני נכנסתי ב-10-10. הנה 10-5. מנצל הזדמנויות. מה שהשוק נותן לי אני לוקח. שיטת הריברסלים עוד פעם לא הייתה בשימוש היום. לא היו מניות מתאימות מבחינת מחזורים, מבחינת תנודתיות. אמשיך לעדכן פה אם תהיה עסקה טובה, אם היא תגיע ל-10 ואפילו תשבור. הנה זה בא, מניה כבר ב-10.03. אני מתכונן לקחת, מומנטום מאוד חזק שלה. אני כבר ב$51, קופצת. עוד תחכו איתי. הנה ה-10. האם היא שוברת? שוברת ה-10. אני כבר בוא נראה. ממש שניות מלקחת את הכסף. עסקה ממש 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 בטוחה. טוב, אני לוקח. Order filled. זהו, לקחתי. נתן לי שער לא טוב, $63. זה הכל. $63 באמת ב4 דקות. זה עסקה די בטוחה, רמת סבירות מאוד גבוהה. תודה שצפיתם, להתראות. רוצים לדעת עוד על מסחר בשוק ההון? לקבלת עדכונים, שיעורים וצפייה בעסקאות חיות מחדר המסחר, עשו לייק בעמוד הפייסבוק שלי וירשמו עכשיו גם לערוץ היוטיוב. בהצלחה.